היום יום שני, וכל הכלבים משחקים. ליידי, מה שלומך? היי! את הסתגלת כל כך יפה עם הכלבים האחרים ועם החתולים. ליקי, מה קורה? היי ג'וי. כן, כמו תמיד. לוסי. ג'וי. לוסי. היי סול. סולי. היי ג'ינג'ר. וואה. היי לואי. היי לואי. ג'קי. היי ג'קי. היי. היי צ'ה. צ'ה. ננה. ננה. כן, נכון, את סתם רוצה לישון, את לא מבינה מה כל הגורים האלה עושים. היי פורטש. פורטש. איזה כיף. היי שנדי. מה שלומך שנדי? את לא שומעת אותי בכלל כי את כלבה חירשת, נכון. ואז בפינה ישנה לונה. בוקר טוב. את תמיד אוהבת את הפינה הקרירה שלך. לילה טוב.